שלום, כאן היטל פרחי מהיטלג'ולס.com. אני מעצבת ומייצרת תכשיטים סרוגים בטכניקות עתיקות יומין שעוברות מדור לדור. בערוץ אני אציג ואלמד אתכם טכניקות עבודה בתכשיטנות ומידע רב וערכי איך קונים תכשיט בעצם. אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ היוטיוב שלי. אנא לחצו על לחצן הסאבסקרייב והצטרפו לרשימת החברים שלי. לידיעתכם, יש לי גם דף עסקי בפייסבוק. אתם מוזמנים ללחוץ לייק על הדף העסקי שלי ששמו היטל תכשיטים סרוגים. בדף העסקי שלי תמצאו מידע רב בנושא תכשיטים וכמובן את קולקציית התכשיטים שלי. אז להתראות ולהשתמע בפעם הבאה.